ממשיכים עם עוד גזרה שקצת נעלמה בתקציב המדינה החדש. אנחנו אומרים ערב טוב לאביב עזוז, ואנחנו מדברים על... ערב טוב לך. ערב מצוין. אנחנו מדברים על ביטול פרויקט שיקום של קיבוצים ותיקים, נכון? עוד גזרה, מגזרה לגזרה. אנחנו עוברים לפני שנתיים וחצי, התקיימה ישיבת ממשלה חגיגית בחצר דגניה, 100 שנה לתנועה הקיבוצית, ושם מובטח להם שהם ליישובים הוותיקים, שהוקמו לפני קום המדינה, יעזרו להם בשדרוג של תשתיות, רק תשתיות, קצת ביוב, חשמל, תקשורת, דברים כאלה. מדובר פה הרי ביישובים ש... אם תדליקי את האורות על המפה של היישובים האלה, את קבלת את מפת ישראל בעצם. זה יישובי פריפריה, גבול, זה מלח הארץ שחיים שם. ומה נעשה בנושא בינתיים? בשנתיים האחרונות באמת העבירו כל שנה 10 מיליון שקלים, כמו שהתחייבו. ההתחייבות הייתה 10 מיליון שקלים למשך 10 שנים. 100 מיליון שקלים בסך הכל, שוב אני אומר, יישובים שהוקמו לפני קום המדינה, שהיום הם לא יכולים להרשות לעצמם, לבד הם לא יכולים להרים פרויקט כזה. יש להם השתתפות עצמית בסיפור הזה. זה לא שהם לא משקיעים כלום, הם בעצמם לא יכולים... אבל חשוב לומר שהתשתיות מאוד ישנות. תשתיות ישנות ורעועות. באמת רעועות, זה יישובים שרוצים היום להתרחב, אין להם אפשרות. בלי לשפר את התשתיות האלה, אין להם אפשרות לקלוט גם תושבים חדשים. זה לא סתם, זה אז חשוב. אז עד עכשיו אתה אומר שהכסף הוא עבר, אבל, ויש אבל גדול עכשיו. תקציב המדינה החדש, בואי נוריד, 10 מיליון שקלים חדשים וכבדים לתקציב מדינת ישראל, זה 0.00 משהו אחוז מתקציב המדינה. בואי נוריד, אף אחד לא ישים לב לעניין הזה, זה מאוד פשוט, זה מאוד, מדובר פה בקיבוצים, לפחות רשימה חלקית בצפון, אנחנו מדברים על גניגר, חפציבה, עין חרוד, בית אלפא, אזורי, תל יוסף, זה לא קיבוצים של עשירים. מה אומרים ראשי היישובים? איתן ברושי, מזכ"ל התנועה הקיבוצית, אמר כי ביטול תוכנית שיקום התשתיות על ידי האוצר היא פגיעה קשה בהתיישבות הוותיקה, שמרוכזת בנגב והגליל, כמו שאנחנו יודעים, ולאורך הגבולות. הם אומרים שהם יאבקו בהחלטה. איך יאבקו? אני לא יודע. ולסיום, הוא קורא להחלטה הזאת יריקה בפרצופם של אלה שהקימו את המדינה. זה בהחלט מרגיש ככה. תודה רבה לך, אביב עזוז. תמשיך להתקן. תודה.